אל תתקרב! היי, היי, אני מלך השדים, אוקיי? וכמלך, אני פקד עליך להקיע את החברות שלי! לוז? קינג! אני שמחה כל כך שאתה בסדר. לאן נעלמת? הלכתי לבדוק מה עם אידה, והיא נעלמה, ואתה נעלמת. וגם מעדתי ואיבדתי את הנעל. או, היי, מצאת אותה. אני... מה זה? ותאמר לכללה שלום. בקבוק ליום ותאמר לכללה שלום. כללה? רגע, מה אתה מנסה להגיד? אני טעיתי, זה לא סנגלבק. היצור הזה הוא... אידה? העיניים שלה, הן היו כמו... מה קרה לה? את לא מבינה? התמיסה שנתתי לך לא נותנת לידה את הכוחות שלה, היא מונעת ממנה מלהפוך לדבר הזה. היא הפכה לחלום בלהות והכל באשמתי. אני ממש מצטער, לוז. פשוט רציתי שתהיי בעניין של שדים, כמו שהיית בעניין של הכישוף. אין לי הרבה חברים, ואף אחד בכלל לא מתייחס אליי. חשבתי שאולי אם אלמד אותך, סוף סוף יהיה מישהו שאיכפת לו מיצורים כמוני. אז בוא נסיים את השיעור. אידה הפכה לשד מסוג כלשהו, ואנחנו צריכים להציל אותה. אז מי יודע יותר על שדים מהמורה הכי טוב בעולם? בואי נראה. היא הייתה גדולה יותר, מכוסה בנוצות ועם עיניים שחורות ענקיות. שדים בעלי עיניים שחורות בדרך כלל רגישים לאור. זהו זה, אור! לוז, תשתמשי במכשיר האנושי שלך! אי אפשר, המצלמה נשברה. אז מה עם כישוף האור? ראית אותי. אני לא יודעת לצייר עיגולים באוויר. אני לא כמו אידה. יש דפוס בעיגול הכישוף! מה? איפה? זה נראה ככה. הנה. זה מהמם! אומייגאד, הטלתי כישוף! הטלתי כישוף! הטלתי כישוף! ששש, אנחנו לא נעצור שום דבר באור קטן כל כך! מה נעשה עכשיו? אני יודעת איך להחזיר את אידה. תעזור לי, חבר לפצע. די נשבר לי מהכינוי הזה, אבל בסדר. איזה דבר נחמד יש לנו כאן! הוא זוהר כל כך! או, וואו! בחיי! מצטערת, אידה! אבל זה לטובתך! מה קרה? או, יש לי כאב ראש נוראי, ויש לי טעם של חיה מתה בפה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.